טוב, ערב טוב, אילת. ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. איזה רוח פרצים. את זה אי אפשר לעצור עם האלקטריק הזה, אי אפשר לעצור. טוב, פעם היה בחור, עצר בפי גלילות. איפה הסינמה סיטי שם, החבר'ה מושפעים, רואים ברד פיט, חושב, הוא איזה ברדי. אתה יודע, הבחורה יוצאת מהסינמה, ראתה סרט, רוצה להרגיש אפה בשחקים, עד שהוא מעיף אותה לכל הרוחות, לא משנה. בקיצור, הוא עוצר בסינמה סיטי בפי גלילות שם, אז עוצר לידו רכב. הוא שיהיה בריא, היה לו מייבך. יעני מייבך. אז זה לידו שהוא הסתכל עליו, מה היה לו? היה לו פולקסווגן, להקת אבא, חיפושית. עכשיו הוא בתוך המייבך, עצוב, יושב מברוס, מה זה רמה, אני חרב על כזה יושב. הוא מסתכל לו עם החיפושית, אוטו שאתה נותן טיפה לוחץ על הגז, נשאר לך טמבון מאחורה. אז הוא כזה מסתכל עליו, הוא בתוך החיפושית, זה ככה. עזוב שרובם עם הסמל של נו, ההוא של הבוב מרלי, לא משנה, קיצור. הוא יושב בבית, פושיט מבסוט, איזה... והוא רואה, הרמזור לא עובר. אז הוא אמר, הוא מסתכל, רואה, הוא מבסוט. והוא ככה באותו רמן, זרוק. אז הוא התעצמן, אמר לו, תגיד לי, פתח חלון, פתח רגע חלון. עכשיו, הוא פותח, הוא פותח, צ'ק, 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 צ'ק. אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה מבסוט אתה? הוא אומר לו, ולמה אתה עצבני? הוא אומר לו, ואתה לא אתה מבסוט. אומר לו, ולמה אתה כועס? הוא אומר לו, תסתכל מה יש לך ואתה מבסוט. הוא אומר לו, תסתכל מה יש לך ואתה מבוס. הוא אומר לו, זה מה שאני שואל אותך, מה? הוא אומר לו, שמע, אני אגיד לך את האמת, אני יש לי בעיה של השירותים. אני פעם בשנה עושה בדיקות כלליות, מקיפות, חריגות. למה? אני מתוך שינה, אני יש לי 20 פעם ללכת לשירותים, נוזלים. אני גם נוסע למרחקים, החיפושית שלי, אז הקדוש ברוך הוא סידר לי שאני אהיה מבסוט. אמר לו, איך? אמר לו, יש לי פה שירותים. הוא בתוך המייבך אמר לו, שירותים. אמר לו, תהיה בריא, נתן גז. הוא נכנס למרצדס, אמר להם, תקשיבו טוב, זה אוטו של 2,000 שקל, שירותים ב-7,000. אני אוטו של 1,200,000, אין לי שירותים? איזה בושה, כפיר, איזה בושה. אני רוצה עכשיו שירותים באוטו. אמרו להם, זה ככה, תשאיר את האוטו לחודשיים, אתה ולדימיר פוטין, חודשיים את האוטו תשאיר. שדה לך, שירותים! הוא משאיר את האוטו אחרי חודשיים, בסוד, לוקח את האוטו, יש לו חסלה, שירותים. נוסע לאילת! פה, לעיר אחת היו שתבח שמולד, פה. כן, שתבח שמולד, צדיקים פה, שתבח שמולד. אמרה לי מישהו, תכנת לי, יואו, אמרתי לה, מה קרה? אמרתי, כבר איזה גדול, אמרתי, כבר תתלבשי קודם, לא משנה. לא משנה, לא משנה. לא, אמרתי לך, אני צדיקה בלב, אמרתי לה, רואים, לא משנה. אמרתי, תדלקי, עדיף לך. לא, לא, לא. כן, חיכיתי לשיעור, אמרתי, תדלק, אמרתי, עד שיהיה מוכן למצלמות, אמרתי, אני צדיקה בלב. יש לה, תקשיב, אתה נשבע לך, עשתה ככה, והתחברו לה ציפורניים. יש דבר שמו לעד. היא מגרדת מפה את האוזן. יש דבר שמו. לא משנה. והוא נוסע לאילת, בדרך, ההוא עם המייבך, מבסוט! סוף סוף מבסוט, יש לו שירותים באוטו. עוצר רגע בתחנת דלק ברמות חובב שם, רמות חובב, ככה בדרך, לפני הכור האטומי. מה הוא רואה? ההוא בחיפושית! הוא אומר לו, ההוא מבסוט, הוא אומר לו, מה אתה חושב, רק לך יש שירותים? הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, גם לי יש שירותים. הוא אומר לו, במקלחת יש לך? לא משנה. הרג אותו, חזר למרצדס מסכן. עוד חצי שנה. לא מסתכל. קהל קדוש, אילת, אהובים שלי. ככה עם הרוח הפרצים שיש פה, הנושבת. אספר לכם משהו קטן, שאולי גם מצד אחד יצחיק, ואולי מצד שני יפרק לנו את הלב.
אבל זה ילמד אותנו הרבה בחיים. אתם, לא יודע כמה אתם מכירים את האימורים, כמה הייתם קרובים לזה או רחוקים מזה. אני יודע שברוך השם באילת יש לו לא מעט מקומות של הימורים ומאמרים. גם השתבח שמו, סגו לכם את הירדן פה, את מה שפעם היה מותר. אבל מי שמתגעגע לזה, יש לי פה מסך ירוק, אם תרצו, תסתכלו, תהנו מכל רגע. בארצות הברית של אמריקה, United States, זה היה... יש שם דבר שנקרא... לא אותו, סטאס האהוב שלי, מה נשמע? קרי דבר. ראתי בווידאו. שתבח שם עולד. גיליתי שסטאס שלכם פה זה קפקזי. זה מהמקום שאני באתי. זה אנשים לא פריירים. אל תראו אותו ככה, זה מילה לו במקום. טוב, אולי הוא לא ינגח היום. אבל הוא לא פרייר, הוא נוגח. טוב. ואותו בן אדם היה שם הרבה באמריקה, ברוך השם, מיליונים. והיה הגרלה. בהגרלה, כמו בהגרלה פה, מפעל הפיס, אם אין זוכה היום, מה קורה שבוע הבא, הגרלה הבאה? קופץ פי שתיים, נכון? ככה היה שם באמריקה. הגרלה ועוד הגרלה ועוד הגרלה ועוד הגרלה ועוד הגרלה ועוד הגרלה, חודשיים הגרלות, אין זוכה במגה בול. עובר עוד חודשיים שלוש, אין זוכה במגה בול. עוברים עוד חודשיים שלוש, אין זוכה במגה בול. 11 חודש, אין זוכה במגה בול. הגרלה של 440 מיליון דולר. נמצא זוכה במגה בול? היית מת. כפרה עליך, איזה נמצא? 880 מיליון דולר. הגרלת המגה בול באמריקה לפני כמה שנים. סיפור אמיתי, רבותיי, לא... כל אמריקה שלחה לו אותו. זקן בלי שיניים, אמרו לו במרפאה, אמרו לו, יש לך שבוע לחיות, שלח לו אותו. ילד קטן, ילד קטן, ילד קטן. אסיר בבית האסורים, חיים שלי, שלח לו אותו. כולם, אדם בן 70, נשאר לו 40 שנה בצוהר, שלח לו אותו. כולם שלחו לו אותו. כולם רצו להגיע לתהילה, להיות, מיליונר. קהל קדוש, לא תאמינו, הגרלת הלוטו, יוצאים המספרים בארצות הברית. נמצא זוכה בלוטו או לא? נמצא זוכה... נמצא זוכה... סטאס, נמצא זוכה בלוטו? סטאס אופטימי. נמצא זוכה בלוטו, כפיר. כמה זוכים? השתבח שמו, אתם מכירים את הסיפור? אני אחזור אחורה, אני אספר משהו אחר. זוכה אחד בלוטו. איפה? אני מולו? רגע, זה לא יכול להיות, כי אתה צנוע, לא יכול להיות, תשמע. צנוע, כן, רואים עליו שהוא מולטי. אתם לא מאמינים. על הבוקר, מפעל הפיס נפתח, מי עומד ראשון? השומר. דקה אחרי מי נכנס? המנכ״ל. עוברים 24 שעות, לא מגיע הזוכה של הפרס של הלוטו. שתבינו, לזכות ב-880 מיליון דולר זה או שאתה מתאבד, או שאתה מתאבד. כאילו לא משנה, זה משהו משתי אלה. זה שיגעון מטורף, בארצות הברית זה ככה הולך. אם אתה רוצה הכל מכה אחת, זה חצי. 440 מיליון דולר. אם אתה רוצה הכל, מחלקים לך 30 שנה, תשלומים, ככה זה בארצות הברית, זה החוק. ולקחת את הסכום של השחייה, אתה יכול לקחת אותו עד חצי שנה, אם תוך חצי שנה לא הגיע זוכה, מעבירים אותו לשבוע שבא מיד לאחריו. עבר יום והזוכה לא מגיע. עברו יומיים והזוכה לא מגיע. עברו שבועיים והזוכה לא מגיע. פרס הגבוה ביותר ב-United States. לא מגיע הזוכה של המגה בול בלוטו. אני לא רוצה להאריך לכם השיעור שלי הקודם שדיברתי על זה, היה לי אדם כמעט קיבל לי דום לב, היה עם קוצר. ואני אקצר לכם שעברו בדיוק 30 יום ועדיין הזוכה לא הגיע.
קהל קדוש, אחרי 31 יום על הבוקר, שעה 8 פי.אם, מפעל הפיס שלהם נסגר בשעה 6 פי.אם, איי.אם. סליחה, בתור הזוכה. 8 איי.אם, מפעל הפיס נסגר ב-6 איי.אם. ב-8 בדקה... 8 בדקה בבוקר. מגיע הזוכה? או לא מגיע הזוכה? חזק. לא הגיע הזוכה. קהל קדוש, אני אקצר לכם רק אחרי חודשיים. לא הגיע הזוכה. ואחרי 3 חודשים לא הגיע הזוכה. ונשארו 3 חודשים לקחת את השחייה, וכל החדשות ב-United States, USA, פרסמים שחצי זמן עבר מאז השחייה. יש זוכה, רק הוא לא הגיע. עוד חודש עבר ולא מגיע הזוכה. עוברים עוד ימים, 5 חודשים, ולא מגיע הזוכה. ביום ה-121, שזה 5 חודשים, נכנס אדם זקן בן 64, למקום שהוא נקרא קפה סטארבקס. זה אחד המקומות המפורסמים יותר ביותר באמריקה, אם לא בעולם. והוא זקן בן 64, נוסע לינקולן שנת 90 ומשהו. הקיצור, האוטו שלו קרטע. והוא נכנס לסטארבקס, זה אומר למוכר שם, ג'ורג', give me my coffee. I need coffee. אני קופי, רוצה קופי. והוא אומר לו, yes, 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 כאילו, yes, yes, man, yes, man, bro. מכין לו את הקופי. והוא רואה שלט בגדול, אם במקרה אתה זוכה, נבדוק את המספרים ותגיע בעוד היום. הוא אומר לו, זוכה? מה הולך פה? מסתכל, רואה מספרים. אומר לו, מה זה? אומר לו, היה זוכה לפני כמה חודשים, 5 חודשים, ועוד לא הגיע. אומר לו, לא הגיע? אומר לו, אתה יודע שאני מגיל קטן, מאז שאני בשש בבטן של אמא שלי, אני שולח לו אותו. יש לי מספרים קבועים שאיתם אני הולך, ושהילדים נולדו לי וגדלו לי, החלפתי והוספתי עוד כמה ריבועים במספרים. אמר לו, אז תבדוק, old man, זקן, מצוב. הוא מסתכל, הוא רואה מספרים מוכרים, 3, אבא שלו, 7, יום השבת, סתם, אמא שלו, 12, השבטים, אחותו הקטנה, 18, חי, הוא כבר היה חצי מת, 21, הבן שלו הגדול, 27, הבת שלו המגודלת הקטנה, והוא אומר, והוא מסתכל, אומר, יו, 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 אוו מיי גאד, אוו מיי גאד, אוו מיי גאד, אוו נו, אוו, גאד, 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 גאד בלס אמריקה. הוא אומר, זה המזורים שלי! אוטומטית לקח את הקפה, יצא החוצה, שם את היד בכיס, מוציא כלום! שם פה, שם פה, שם פה, אין כלום! התחיל לחפש, לא מוצא את הטופס! אתה מבין, זה לא כמוני כמוכם, מחליף פעם לקוסט, פעם פולשר, כסוף, זה לא כמוני כמוכם, מחליף מותגים, והוא רשם חצי פה יושבים עם סופר קופי, לא משנה. הלאה, זכרת, על מי זה? מישהו עשה לי באיזה מסעדה ככה שם, אמר לי, שומע רבנו, אמרתי לו, כפרה עליך 800 שקל סופר קופי, חלאס. שאלה, רק חלאס. לא מוצא את הטופס. יודע, יש לי המספרים שלך, אין טופס, אבל יש טופס, שולח. מגיע לאוטו, הפך את כל האוטו, אין טופס. נסע הביתה במהירות, אומר לאשתו, כפרה עלייך, בשפה שלהם, לא יודע אם יש כפרה, אבל לא משנה. אמר להם באנגלית, תקשיבי, my darling, my baby, my lady, my חרטה ברטה, that's it, אין יותר ויזה, ויזה שלנו, הוויזה שלי. אמר לה, that's it, no work, no block, no שלר, כלום. זהו! אמר לה, מה, השתגעת? הוא אומר, I'm the winner! We are the champions! התחיל לפגר, השיר לה. והוא שר לה, חשב ליגת האלופות, יובנטוס לקחה אליפות בלי קהל, לא משנה, אמר לה, שלנו.
אומרת לו, מה זה? אומר, אני רק תעשי לי טובה, ראית את הטופס? באיזה טופס? הטופס שהיה לי. מחפש שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, עד הלילה. אין טופס. רבותיי, יש זוכה? יש מי שזכה, לא הגיע, הוא יודע שהמספרים האלה שלו כי הוא שולח קבוע, רק מה אין לו? טופס. אתמול היה פתק, סטס, היה הפוך. היום יש טופס, לא מוצאים אותו. רבותיי, לא תאמינו. הבחור הזמין את כל ארבעת ילדיו, חמשת ילדיו, השיבו אותם, תקשיבו טוב, עשו שזה יצא החוצה. אבא מולטי מיליונר, נכון יש כוכב נולד? נכון יש, חרטה נולד? רבותיי, יש פה מיליונר נולד, זה אבא. נולדתי מחדש. אני אקנה לכם, אני אבנה לכם ארמונות, אני אבנה לכם. אני אביא לכם יאכטה, יהיה לכם שער, הכל יהיה לכם שתבח שמו. רק תמצאו את הטופס. אמרו, טוב, נביא אנשים שיעזרו, מנקים וזה, לא, אל תביאו, יבואו, ידעו, יגלו, יקחו, ימצאו, ילכו, אין שם שם, אין שם, זה בלי שמות, זר. תראו, זה מסופר בגוגל. הוא מספר שנשאר לו 29 יום. הוא הפך את כל הבית. בארצות הברית זה לא כמו פה, בונים בתים מבלוקים. זה לא בטון, זה הכל עץ. זה הכל פרקטים, הכל עץ. הכל בנייה קלה. הוא מספר שעד השבוע לפני תום לקחת את הכסף, התאריך, הוא פירק את כל הבית, הוא פרם את הספות. הוא הוציא את הקורסאות במכונית. הוא פתח את התפר של המכנס, את הכיסים, הוא בדק בתוך הבד, אולי משהו, יש שם טופס. הוא אומר, ולא מצאתי טופס. אדם שיש לו ביד 880 מיליון דולר, והוא רק לא מוצא טופס קטן של מגבול. מה הוא עושה? מה הייתם עושים? רבותיי, זה לא הסיפור מאתמול, זה הסיפור האמיתי של אמריקה. קופץ ראש? הלך הראש, מה נעשה? עובר עוד יום, עובר עוד שעה, עובר עוד שעתיים, עוברים יומיים. מגיע יום שבו זה last day, the last chance. ומהבוקר אומר, תמות נפשי עם פלישתים, פרקים את הבית, מוצאים את הרצפה, נוקרים את הכל. אני רוצה למצוא טופס. הבוס שלו כבר אמר לו, אתה תעבוד אצלי. יעני מנה, זה עבודה גם, כן. מחפש את הטופס, ב-6 PM נסגר מגבול. ממנו למגבול זה שעתיים נסיעה. שעה 4 נשאר שעתיים. הוא יושב ואומר לעצמו, הלך הכסף. 4 ודקה, 4 ו-2, 4 ו-3. הוא אומר, הלך הזכייה. הלכה לי, הלך לי החלום. איך הייתם מרגישים? חוזר למציאות, אה? אתה מסתובב כמעט חודש עם הרגשה שאתה זוכה ואין לך טופס. איזה חמוד אתה. מזל שהטופס לא היה אצלך, אתה לא היית נושם עוד שנייה, תאמין לי. קהל קדוש, 4:17 PM. הוא מסתכל, יושב על המזרון, מסתכל על השדה המפורקת שפירק לה את אימא שלה, נזכר ביום שהוא בא הביתה, זרק את המכנסיים על השדה ונכנס לישון עייף מהעבודה. הוא מסתכל אחרי השדה, הוא פירק הכל, רק אתם יודעים, בפרקט יש פאנל של 10 סנטים של עץ, שהוא צמוד לקיר, פרקט. הפרקט והקיר היה ביניהם וינץ' קטנצ'יק. הוא מסתכל לחריץ הקטן המובלעת בין הפאנל לקיר, הוא רואה פתק. הוא שם את היד. מה הוא מוציא? הוא מוציא טופס של לוטו. הוא מסתכל על התאריך, על המספרים, הכל טועם. יש לו טופס. אין לו זמן.
אבדי, אבדי. אין לו זמן. אין לו כמוטו, הבית מפורק. הוא יוצא החוצה עם הדופס, הוא צועק לנהג מוניטקסי, הלפ! בא איזה אחד, 2.40 מטר אח של לברון ג'יימס, מגלגול קודם. אומר לו, היי, what you doing? כאילו, מה אתה עושה פה, זקן, אתה גם ככה תמות עוד יומיים, למה לך למות בדקה? אומר לו, אתה לא understand, שמר, understand, שמר, בלי סטנדים, תקשיב, listen. I am, אני המיליונר. משהו כזה. אומר לו, what to say, wow, why, my God, bro, wow. אומר לו, listen, תכתוב בווייז שלך, בגוגל מפס, כמה זמן זה להגיע למגבול. והמגבול מופיע לו 6.218 זמן הגעה. אומר לי, כחוק זה חוק, זה לא פה, אתה אומר לו, שומע לוי, גם אבא שלי לוי, כפרה עליך. עוצר אותך שוטר עד עיניי, ובאמא שלך אתה מקווקז. אומר לך, לא, אני בוכרי. זה לא כמו פה, אתה רואה מישהו אומר לך, כהן, גם אני כהן, אנחנו כהנים, נעשה ברכה, איזה ברכה. נעשה שם אתה אומר לו, רק אתה אומר לו מילה, אתה מקבל אגרוף, מה קרה לך? מה זה בוקס? כל שוטר שם זה ליאור גניש. אומר לו, פליז, אני מתחנן אליך. אם נגיע ב-6.2 PM ואני גובה את הטופס, I'm promise. אני נשבע. I give you $1 million present. יש לך $1 million מתי, אני, היום אתה נהג מונית, תהיה לך נהג מונית בשבילך. אמר לו, אתה זו מסכזה? אמר לו, כן. אוקיי, קאמן! מה? רחפן! חלק 200, מה זה זה? הוא שם שקלנקה, מה זה? מה זה שקלנקה? נוסע עם דגל של הגאווה, מה קרה לך? נוסע! נמח שימם, נוסע! והוא נוסע ונוסע ועוקף בנתיב האסור ובנתיב, הנתיב, הנתיב ופתאום הוא רואה בווייז מה כתוב לו? זמן הגעה, עוד שעה ו... יעד הגעה, 6.216. ירד בשתי דקות, וואלה, יש את המרגבה. נוסע. שעה 5, מה מופיע לו? עוד שעה ו-12 דקות. ירד ל-6? מה, זה אין פה מלווים בריבית? 6 ו-12, נו. הלאה, נוסע. מגיע 5:15, מופיע לו 6 ו-9. נוסע. 5:30, מופיע לו 6 ו-7. נוסע. מה זה 200? הסקאלה ירדה למטה לדוושה. נוסע, תודה חיים שלי. נוסע, מופיע לו 5:59, 5:40, נוסע, 5:56. איך שהוא מגיע עוד דקה היעד, הוא ראה הוא בפריווי. כביש מהיר. 5:56, הוא אומר לו, וואי, I'm sorry. אומר לו, מה? אומר לו, רואה את המגבול, זה בצד השני, צריך לעשות פרסה, זה עוד 8 דקות. אומר לו, אוקיי! סטופ! אני עובר, אל תדאג, מה עובר? אומר לו, זה 6 נתיבים, כל אחד פה זה פרארי. זה לא בישראל, כל אחד יונדאי. זה לא הכבר עליך, זה לא מיצובישי, זה לא מנוע. פה כל מנוע זה 7,000, זה מה, אתה משוגע? זה לוקחים אותך עם המנוע, מה קרה לך? אמר לו, הכל טוב, תעצור. 5:57, כולם... ההוא זקן ככה מדרדל כזה עוזר להם. אמר יאללה חלאס, אני לא ממתין, מסתכל 5:58 עובר נתיב, 2 עוצר, וואו, פאו, צ'וק. 5:59 הוא עבר את הצד דייה. עכשיו צריך לעבור צד שני, וצריך לתות כמה צד, איזה 200 מטר, זקן. אבל הוא אומר, אם אני לא מגיע, רבותיי הוא עבר, והוא רץ לכיוון הדלת. עם הטופס, טוק, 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 טוק! סגור הדלת. יוצא אליו מישהו ככה, ליאור גניש כזה עם סטס, שתי שומרים ככה יוצאים אליו, ואביו ככה לידם ככה, הוא עושה לו ככה, אומר לו, yes, what you want? אומר לו, I'm in the winner! אומר לו, the mega bullets close. אומר לו, no, please, listen to me. אני, יש לי 5 ילדים וזה אני הזוכה. אני אתחנן כפרה עליך. שום כפרה, אומר לו, קח מטר אחורה. הוא אומר לו, ואני, 6. הוא אומר לו, 6,
ו-18 סקנד. אתה איחרת ב-18 שניות, מחילה. I'm sorry. אמר לו, פליז, 18 שניות! אמר לו, rules, it's rules. חוק, זה חוק. אמר לו, טוב, listen to me. I give you $1 million. Open! אמר לו, wait 5 minutes. FBI. שוחד? FBI. אמר FBI, אמר לו, טוב, סליחה. הוא חוזר אחור, רואה את הנהג, מונית יושב, אומר לו, סבאלה, הלך הכסף. הודיעו ברדיו שהזכייה עוברת לפרס הבא. אומר לו, בוא אני אקח אותך הביתה. קהל קדוש. אמיתי, לפני שאני ממשיך את החלק השני של השיעור שלי. זה היה רק חלק אחד, חלק השני יהיה טיפה יותר קצר, מקווה שיהיה הרבה יותר מעניין. אבל לפני שאני ממשיך אותו, אלת, אני רוצה שתהיו אמיתיים, כנים איתי, יש פה בחורים טובים. תהיו אמיתיים איתי. אמיתי, תגידו לי, נכון? על חלב שנשפך לא בוכים. אנחנו בעדה שלנו, אבא שלי תמיד לימד אותי, אמר לי, מה שהיה היה מת, תמשיך הלאה. איך, מרקושטו כבר נשפך, פלקט, כאילו, לא יעזור לבכות. תמשיך. עכשיו תענו לי בכנות, אהובים שלי. תודה, מותק. מה זה? כל הזירו. תודה, מותק. יש לך אורך הקודש שאומרו לך שאני שותה זירו? כפרה עליך, תודה. אני רוצה, לפני שאני ממשיך את השיעור שלי, אמיתי, יש לי שיעור שהכנתי לכם אותו, רק אני רוצה שתהיו כנים איתי, אלת. אל תהיו גיבורים, נעזוב שתי אחת הצחוק של המולטי שלנו פה, אבא המיליונר. אנחנו עכשיו בתור הזקן הזה. חצי שנה, מחפשים זוכה, הטופס אצלי, אני הזוכה. רק לא מוצא את הטופס. יש לי חודש לחפש אותו, אני חיפשתי, פירלתי את החיים. ואני מוצא אותו שעתיים לפני, בפאנל של הבית. אני כבר מתאמץ, מסיגמונית מגיע, רצתי, הבאתי, הגעתי, איחרתי ב-18 שניות. אני חוזר לחיות חיים קשים, עניים, עבודה קשה עד 120, במקום לקחת 880 מיליון דולר ולחיות איתם לדורי דורי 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 דורות. נתקע לי הדורי פשוט, מחילה. אני, ילדיי, נכדיי, וגם אם הוא יביא 1,000 נשים ואיתם 1,000 ילדים, יספיק להם 880 מיליון. חוזר הביתה, אין לי עבודה, אין לי בית, אין לי אוטו, יש לי טופס, 880 מיליון והוא לא שווה אגורה. יושב עכשיו ואתם הוא, מה אתם חושבים, מה אתם עושים, מה אתם מרגישים. אבל אמיתי. הרגשה של פספוס. הייתי רושם את זה פה, אבל נזכור, דניאל אושאוף שלי, מזכה הרבים הגדול באלת, שברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, תמיד דואג להביא אותנו לכאן, שיהיו שיעורים כאלה. דואג שהמערך שלי שמגיע איתי, כל ההוצאות של הארגון, זה יעבור עריכה, זה יופץ בכל האתרים, שלכל מי שצריך ומגיע בארגון שלנו, שיהיה לו, בשביל להפיץ את התורה ולהדיר. אז אני תמיד סתם שתדע, אומר לי, כל פעם שאני צריך עזרה של סטאס, לארגן שיעור, הוא עוזר לי. באמת, וגם עכשיו כאן חיים, שיהיה בריא. החבר'ה הטובים, בנצ'וק, שאני יושן אצלו במיטה שלו, שאני יושן כמו מלך, אני לא ישנתי ככה הרבה זמן. בן פורד יוסף, אתה קם, אתה רואה את הים סוף, אתה רואה את, את כל מפרץ אילת, בן פורד, באמת. החבר'ה שלי שהגיעו איתי, החבר'ה הטובים שאיתנו, ליאור כהן, שהיום עשינו אצלו סעודה בצהריים, כפיר כהן, הכהנים הקדושים, שברוך, אני, האמת, שבוע שעבר ליאור גניש חיבק אותי. שבוע הלכתי ככה. התרפאתי בבוקר, ראיתי את כפיר היום, אני עדיין ככה. אני אעשה כפרה, כל אחד יש לו פה יד, השם ירחם. בסדר. אז אני באמת, באמת, דניאלו, שאוהב אותך ומודה לך בשם של ככה כולם. אם יזכה אותי הקדוש ברוך הוא להגיע בעוד 3 שבועות לעוד סבב של 3 ימים עם 4 הרצאות פעמיים בכל ערב, אשמח להגיע בעזרת השם. הוא אמר הרגשה של פספוס. הלאה. זה לא שלי. שמה? זה לא שלי.
אתה אומר, הרגשת, אתה מרגיש עכשיו, זה לא שלי, אבל היה אצלי. הוא אומר, הרגשה, זה לא היה מגיע לי. וואלה, אתה חזק באמונה. דע לך, אם זה התשובה שלו, מתכוון אליה, זה רבנו בחיה של הדור. אמיתי, אמיתי. אני מקנה בך. הלאה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. משתבח שמולד. אלת אנשים טובים, משתבח שמולד. הלאה. אני אומר לך את האמת, אני חוזר דרך הנתיבים בכביש המהיר, אבל בלי לעצור. הולך. בלי ככה ובלי ככה. תומר, יש טופס על רגליים. חוזר למוני דרך הכביש הראשי. תומר, להתאבד. מלואים לא נתן, שאלוהים בו ייקח. איזה חמוד אתה. איזה מתוק אתה. זה תשובות כאלה שרק באלת, תאמין לי. הלאה, דבר איתי. מי עוד? תשובות. עוד אחד, שתיים. רבי חיים, מה אתה אומר? בעל הבית, בעל האכסניה, או בעל האבטיח המתוק? וואלה. שאלה מה הוא ענה לאשתו לפני שירגעות. קהל קדוש. הזוהר הקדוש כותב. ואני מצטט את לשון הזוהר הקדוש, והוא מביא ככה: בזמן שאדם עולה השמיימה ופורחת נשמתו ויוצאת מתוך גופו. זאת אומרת, כולנו פה מבינים שהיום אנחנו עומדים אחד מול השני, מחר יכולים להיות שוכבים אחד מתחת לשני. היום אנחנו אחד מול השני, ומחר אפשר להיות שאתה מתחתי, אני דורך על האדמה, אתה כבר מתחת אליה. כולנו מבינים שיגיע הרגע של כולנו אחרי 120, אם נגיע לגיל של 120, וכולנו בגדר חיים מתים, מה שבטוח זה, אחרי שנולדים נפטרים. כולנו יודעים, כולנו מבינים, בין שבאנו מחול, בין בארץ, בין באילת, בין בפנים הארץ. אני הייתי לא מזמן, אתמול סיפרתי לסטאס, הייתי בקווקז, ראיתי בתי אלמין בנלצ'יק, בפטגורסק, בדירבנט. במקומות רחוקים בקווקז, עד היום אתה רואה את המתים במקום שלהם, בקבורה שלהם, באבנים הישנות שלנו, ליד בתי אבלים של הנוצרים, ממש. אתה רואה איך רסט בצד אחד, יהודים בצד שני. לא, בנלצ'יק, בנלצ'יק. בנלצ'יק יש אחד עד השני. שביל מפריד. אתה רואה אנשים שהיו כאן וכבר לא. זאת אומרת, זה אנשים שפעם דיברנו איתם והם כבר לא. זה אנשים שפעם אכלנו איתם, והיום כבר לא. אומר הזוהר הקדוש, בזמן שהנשמה של האדם עולה השמיימה, ויוצאת נשמתו מתוך גופו, עובר שתי דברים. האחת, רואה את גופו מוטל ארצה. אם פעם שאלתם את עצמכם מה קורה כשאדם נפטר, אז יש גמרא בתענית שכותבת שכל הרואה עצמו בחלום נפטר, זה סגולה לאריכות ימים. מי שחלם חלום, ובחלום הוא חלם שאני נפטרתי, זאת אומרת, אני החולם, וחלמתי על עצמי שנפטרתי, אז אומר, הגמרא אומרת, איך הוא רואה את החלום? הוא רואה את זה שכאילו העיניים שלו עולות למעלה, והגוף שלו נמצא על הקרקע. ובחלום מה רואים? רואים מציאות מדומה. רואים את הגוף, מה עושים עם הגוף, איך מלווים את הנפטר, עד הקבורה. יש פה מישהו שחלם שהוא נפטר, ירים את היד. רק נעמת עם מי ש... מי חלם? דניאל, אתה חלמת? יש פה חוץ מרבי דניאל שעוד אחד חלם שהוא נפטר? שקרוב נפטר. אבל לא את. מי שחולם על קרוב שנפטר, הוא סגולה לאריכות ימים של מי שחלמת עליו. ואם זה על עצמנו, זה סגולה. למה? מרוב הפחד שנכנסים אליו ומערערים תשובה, מאריכים ימים. כי תשובה מאריכה ימים. זה סגולה, האם הייתה צריכה לראות את אמא שלך עוד יומיים, מתקבל עוד יום מתנה בזכות החלום. יופי. עכשיו, החולם עצמו נפטר, מה הוא חולם? שהוא עולה מלמעלה ורואה מוות קליני, יש פה מישהו שעבר לא עלינו? או מישהו קרוב שלכם שעבר? במוות קליני שעברתם, רואים את עצמכם מלמעלה? כן, נכון? רואים מה עושים עם הגופה? יש לי חמי זיכרונו לברכה, לובה, הבן שלו גר פה באילת, מסתפר אצל אמנון. אפריית.
אמת, אמת. בעל ליגת האלופות. החם שלי סיפר שבגרמניה הוא היה עם חבר שלו, כל אחד. הם עברו תאונה, התהפכו בכביש ראשי, ואותו קבעו שהוא מת. הכניסו אותו לחדר קירור עד העלייה לארץ. הוא מספר שמהרגע שניתחו אותו ועטפו אותו ושם אותו במקרר, הוא ראה את הגוף שלו מלמעלה. ככה מספרים כל אחד שעבר מוות קליני או כל אחד שחלם חלום. הזוהר מה אומר? שבשעת פטירת האדם, הנשמה יוצאת מהגוף עם עיניים, כי אדם שנרדם אולי הוא שומע, אבל הוא לא רואה. העובדה היא שאנחנו אבא לילדים, או שילדים להורים, היינו באים לאבא להגיד, אבא, אבא, קום, פותחים לו את העיניים. והוא לא זוכר שיערנו אותו, העיניים פתוחות, אבל העיניים לא רואות, למה? כי יש 1/60 שאדם נרדם, הנשמה עולה למעלה. לתת דין וחשבון למלך מלכי המלכים. אנשים שמתעוררים בבוקר, מה אומרים? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי, החזרת לי את החלק של הנשמה שלי. עכשיו אני יכול לראות. כשאתה יושן, הנשמה עולה ל-1/60 מיטה, אתה לא רואה, גם אם פותחים לך את העיניים. כשאדם נפטר, מה נפתחים לו? העיניים! גם בפטירה, זכיתי לראות את חמי נפטר, ברגעים האחרונים באלל יפה, הוא עצם את העיניים, שמעתי טוט, אחרי שעצם, מה קרה? פותח אותם מחדש. הפתיחה של העיניים, הנוצרים שמים מטבעות על העיניים, כדי לסגור שלא יראו המתים. ביהדות יש לנו קצת מנהגים אחרים מהמיסיונרים עם הרשימה. אנחנו יודעים שאדם נפטר, העיניים נסגרות ונפתחות. ברגע שהן נפתחות, עדיין מלמעלה את הגופה ואת כל הנעשה הן רואות. רבותיי, שתבינו, לא עלינו, אבל זה יגיע לכל אחד מאיתנו. אדם יכול לנסוע עכשיו בדרך בכביש. חס ושלום הוא עבר תאונת דרכים. בום! פתאום מישהו מאחורה, מקדימה, עבר באדום, לא משנה. יכול לקרות מצב שפתאום נראה את עצמנו מלמעלה שוכבים על הארץ למטה. אדם שמקבל דום לב רואה את הגופה שלו מוטלת ארצה. תאונת דרכים. נפטר מכל מחלה או סיבה. פעולה ראשונה של האדם זה הנשמה עולה למעלה ורואה את ממותה על הארצה. זה הפעולה הראשונה. למה אני הולך על זה? אני רוצה שתשמעו. פעולה שנייה אומר הזוהר הקדוש בפרשת לך לך. אומר הזוהר הקדוש פעולה שנייה זה שמשתגעת נפשו. מה עושה גופו למטה? אני רוצה לחזור, מה קורה? זה אני. ואין יכול לשוב לגוף שלו. משתגע אומר, מה זה? איפה? זה, הנה אני. מה אני עושה פה מעלה? אני רואה אותי. ולא יכול לשוב לגופו. ומה שקורה לו משתגע, בשפה שלנו מתחרפן, יוצא מדעתו. ולאחר שיוצא מדעתו, ומבין תוצאתו, שאינו בין החיים אלא בין המתים, עולה למלך מלכי המלכים לדין של מעלה. עכשיו הוא מבין שהוא כבר לא יכול לחזור, ועכשיו הוא עולה למעלה. ופה אנחנו הולכים לזוהר החדש, עמוד למד א', ובואו תשמעו מה השאלה ששואל אותו הקדוש ברוך הוא מתוך הרבה שאלות, שאלה אחת, בזה אני מסיים את השיעור שלי, והלוואי ונבין את השיעור הזה לכל החיים, עד שנגיע למתים, אבל נהיה בגדר חיים במתים. למד א' זוהר החדש. מגיע הנשמה לקודשה בריך ומלך מלכי המלכים, יושב על כיסא רחמים, קם מכיסא, הוא קם מהכיסא, ואומר לו בוא, בואו ראה זמן חייך ושנות ימיך. בוא אני אראה לך את החיים שלך מהיום שלך שנולדת האדם שעלית אליי. כי כשאדם נפטר שלושה מלאכים מלווים אותו. מלאך המוות, מלאך הסנגור, שזה מלאך המוות, מלאך העורך דין שלו, הסנגור, מלאך הטוב, מלאך השרת. מלאך המוות זה הקטגור שיקטרג עליו. הסנגור יסנגר עליו, ומלאך שלישי זה מלאך שבא להודיע לו על הזמן שלו ללכת ושאין איחור בזמן. מה שנגזר, נגזר. אין לו עוד שעה, אין לו עוד יום, אין לו עוד רגע, הכל בא בזמן. מלווים אותו לכיסא הכבוד. והשאלה שהקדוש ברוך הוא שואל אותו, מה השגת בזמן חייך ובשנות ימיך?
הבאתי לך ימים ושנים, מה העסקת בהם? אומר לו, בואו ראה שתי מדורים הם, אחת מקומם של צדיקים, אחת מקומם של רשעים, שניהם חיו אותם, אותם זמני חיים, בוא תראה מה עשו אלה ומה עשו אלה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כמה כסף הרווחת כל חודש? אומר לו, 12. אומר לו, בוא תראה, גם הוא הרוויח 12. בוא תראה שמה, גם הוא הרוויח 12. תחליט אתה איפה המקום שלך. בוא סתכל מה הם עשו שתיים עם 12. זה עם 12,000, דאג לבית, פרנס בכבוד, הסיק לו במרמה. הלך נתן, עזר לבני תורה, עשה סעודות, עשה שיעורי תורה, עשה צדקות, עזר לאלמנות, ליתומים, למסכנים. וזה עם 12,000, הלך, הימר, הלך, שיחק, הלך, התמסטל. אמר לו, אתה תקווה חלקך בין איפה הם. החלק שלך, עם מי שאתה יודע שזה החלק שלך. אומר, הקודשא בריחו, ובאותה הרגע הנשמה נשרפת. אבא, אם הייתי יודע ככה, לא הייתי עושה את זה. אני יכול לחזור? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא. במתים חופשי. לא הראני אדם וחי. אם ראית אותי, אתה לא יכול לשוב לחיות. כל מי שעבר מוות כלי נראה הכל, לא ראה את הקדוש ברוך הוא. אם ראית אותי, אתה לא יכול לחיות. ארבע לו לפרדס, אחד מהם הציץ, ראה את השם. מת במקום, השני נפגע, השתגע, השלישי כפר, אלישע בן אבויה, רק רבי עקיבא יצא בשלום. אמר לו, ראית אותי, אתה לא יכול לחזור. ומזמן אותו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, על מה בזבזת שנות חייך וימיך? בערב בשעה 9 ראית כדורגל, בשעה הזו שמעו דברי תורה. תראה איפה הוא יושב ואיפה הוא יושב. אומר לו, בורא עולם, אני סליחה, אז אני רוצה לרדת, תתקן. במתים חופשי. עכשיו אתה חופשי, אתה כבר לא מחויב. תראה, הוא קיבל 1,000 שקל, 1,000 שקל, 1,000 שקל. ב-1,000 שקל האלה, הוא הלך, עשה איתם ככה וככה וככה, והשני עשה ככה וככה וככה. אומר הזוהר, דן את עצמו במעשיו. הנשמה, דן את עצמה במעשים שלה. הנשמה, אתה ברור, אם אתה צודק, המעשים שלי היו כמו של זה. מכניס עצמו לגיהנם. סבתא שלנו, שלי, שלך. בבוקר קמה בשעה 5, הכינה אוכל, קלחה את הילדים, הכינה בישולים, נקטה את הבית, חיפשה בגדים בלי מכונה, הכל בחבל תלייה. עבר שעה ועוד שעה, בישלה, הכינה דברים בתוך המנגלים, על האש, לא היה תנורים. הגיע הבעל, הגיעו ילדים, ישבה איתם, שיחקה איתם, חינכה אותם. יש פה בחורים שיושבים שלא ראו שערת ראש של סבתא שלהם. היא חיה 80 שנה. היום הבנות הצעירות שתחיינה 80 שנה לפחות. הם יעלו שתיהם למעלה. מה היא עשתה ומה היא עשתה עם החיים? זאת 80 שנה הקדישה לילדים, לנכדים, לבעל, הייתה נאמנה, לא תימה את הגוף שלה. היא תקבל שכר על זה. ומה ילדה תקבל שכר על החיים של היום? היא קמה רק ב-10, עייפה, מסתולית מהלילה, כותבת כל היום וואטסאפים, מעלה סטטוסים, בת 14 נראית כמו בת 20, עם התנהגות של בת 35. גועל נפש, תורי ילדות, עכשיו עם הפרשה הזאת שיש, ילדה בת 16, מציגה את עצמה מתנהגת כמו בת 30. איפה ההורים? איך שולחים לשם ילדים? ילדה בת 16, המקום שלה בדיסקוטקים, בברים, באלכוהול וסמים. מי מגיע לשם? בחורים, נועפים, שמחפשים בשר ודם, ולא נשמות של החיים. אנחנו יושבים פה גברים, נשים, לא נוגעים, לא מתערבבים. לא עושים שטויות, לא שותים מלבד זירו קולה. אולי קצת בירה, מלטה או קורונה. השתגענו. אתה יודע, מגיע גיל של ילדה בת 40 בדור שלנו, בגיל שלי,
היא מסתכלת אחורה והיא מתביישת, אם יש לה קצת שכל, מה היא עשתה? פעם סבתא, דודה, הייתה אמא שלנו, הייתה הולכת ברחוב עם גאווה. אף אחד לא נגע בי, אף אחד לא הסתכל עליי, אף אחד לא התעסק איתי, אף אחד לא יודע איך אני נראית. יש אחד שמכיר אותי, זה הבעל שלי. הילדים שלי הולכים ברחוב, אומרים שאני אמא שלהם, הם יכולים ללכת בגאווה ולא בושה. היום בדור שלנו, אישה בת 30-40, הילדים שלה ממנה רק מתביישים. היא הולכת ברחוב, אז בחורים אומרים, הייתי איתה, זאת היא האקסית, זאת היא הייתי איתה, זאת עשיתי לה, זאת הייתה איתי, זאת זה, זאת זה. ומחר יהיו לך ילדים, אתה יודע איזה בושה להם בחיים. גם סבתא שלי הייתה בת 40, גם היא היום בת 40. אתה יודע איזה הבדלים? היא תכניס את עצמה לגיהני גיהנום מהבושה שלה. אומר הרמב״ם, הגיהנום זה לא מדורים ומדורות. ומדורות. הגיהנום זה הבושה של הנשמה, שמתביישת במה שהיא עשתה. אתה יום אחד יושב עם עצמך, בן 50, יש לך קצת שכל, אתה אומר, יאללה, מה עשיתי בחיים? יכולתי לעזור ולא עזרתי. הלכתי למס הכנסה ולזה הלשנתי. הלכתי, לכלכתי, קיללתי, הרמתי פוסטים, שיימינגים, הרסתי לאנשים את החיים. בזמן שאחד בגיל שלך, הלך, עשה חסדים, הקים מתחייה מתים. אתה תכניס את עצמך למדור הכי גבוה, מהבושה של מה שתראה על מה שעברת בחיים. כי בזבזת את זמן חייך, פירקת את שנות חייך וימיך, על הבל והבלים. אומר הזוהר, עד שמרגיש כאילו בשפה שלנו, היה לו טופס ואיבד אותו, ומצא אותו ואיחר לבדות אותו. אבא, תן לי 18 שניות לתקן. הוא יגיד לך, חוק זה חוק, במתים חופשי. זה מאוחר, דצית. אתה מבין שעכשיו, איך יש לנו... סטס, אני התאהבתי בך, אני מודה. לא בגלל המעמד שלך, השם עדי. מי שמכיר אותי יודע, עומדים מולי אנשים עשירים ו... אצלי אין שמות, סטסוש, באמת, אצלי אין שמות. אצלי תבוא, מי שמכיר אותי, אלי יוחנה זה אח שלי, שלמה שרף זה כמו אבא, אנחנו חברים טובים. אני מכיר את כל מי שאתה חולם. באים אלי דוגמנים, דוגמניות, שחקנים, שחקניות, זמרים. מי שאתה רוצה, אני מכיר אותו. הם יודעים, אצלי בתור אין שמות, אנשים. אין אצלי, אנשים. ועכשיו לא רק שאנחנו מאותה עדה, ואני גאה בך מאוד. אני רוצה להגיד לך משהו. ואני אומר לך את זה דווקא לך, דווקא לך אני אומר את זה פה. אני אגיד לך את זה מהלב שלי, כי באמת חשוב לי שכולם ככה ידעו את זה. אנחנו כולנו עוברים חיים. כולנו עברנו, כולנו עושים, כולנו טועים, כולנו גם מתישהו עוד מספיקים מתקנים. אני אומר לעצמי, דווקא בגלל שאני אומר אתה פה, מהעדה שלי, יש שיר של אלה פוגצ'ובה. זה נקרא ז'יזני וז'מוז'נה פבירנות נזת. אני חייב לתרגם לכם את המילים של הזמרת, הבת 80, שיש לה קול באמת, שאנחנו גדלנו עליה. אני גדלתי עליה בתור ילד. סטס, אני לא טועה, נכון? סטס, אתה יכול לתרגם את המילים? ז'יזני וז'מוז'נה פבירנות נזת. שמעו את המילים. את החיים אי אפשר להחזיר אחורה. איברמיה, איברמיה. כאילו, אני מנות את המילים לכל ככה. את החיים אי אפשר להחזיר אחורה, ואת הזמן אי אפשר לעצור. אתם יודעים, אבא שלי שיחיה עוד מעט בן 60. ערב שבת אנחנו שרים שירים של הקדושה. הוא אדם חילוני, מנהל בית ספר חילוני, מבואות ים מכמורת. נהל מגמת חשמל ואלקטרוניקה. יש לו הרבה תלמידים פה באילת, ברוך השם. הרבה אנשים שהגיעו ל... זכיתי אני להיות הבן שלו. זכיתי שאני הבן שלו. אם לא הוא, לא אני. מה שלמדתי בבית, אנשים לא יודעים אם ילדו מתישהו ברחוב, או באיזה ספר מסוים. אבא שלי, אני מעריץ אותו, הוא החיים שלי, זה הכל בשבילי, זה בשבילי האלוהים שלי. אני מודה, אני רואה פה אנשים קעקועים, גם לי יש קעקוע. אני שהייתי חילוני, הייתי גר בארצות הברית בלי ההורים שלי. הייתי כמה תקופות באמריקה, בן 16, בן 20, 22. יש לי קעקוע על כל היד שמאל פה, שזה פסוק מהתורה, פסוק שגם בתור חילוני גמור התחברתי אליו, ואבא שלי רצה להרוג אותי מכות למרות שהייתי בן 22, נשוי. אבל כשהוא ראה את מה שכתבתי, הוא אמר לי, טוב, אני מוחה לך.
יש לי פה כהכל, כל היד, תכבד את אביך ואת אמך. שאצלי אבא ואמא זה אלוהים, לא פחות ולא יותר. אצלי מי שפגום במידה הזאת, הוא לא יכול להיות חבר שלי. הוא גם לא יכול להיות קרוב אליי, גם אם הוא ירצה. ובערב שבת אני לפעמים שר עם אבא שלי את השיר הזה, הוא מתבגר, הוא נהיה יותר רגיש יותר. קפקזי אחרי הכל, דם חם, קצת וודקה, סטוגרם, סטוגרם. ואנחנו שרים, ז'יזניה וזמוז'נה פבירנות נזת עברי מה נה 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 נה, והוא שר נה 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 דינוק מוינו אישו ידור צטרי נהיה צ'יסי. אתם יודעים איך אבא שלי שר ומתרגש? אבא שלי לא אדם שבוכה, הוא בכה פעמיים שאמא ואבא שלו נפטרו בהפרש של 3 שנים, ושהוא שר את השיר הזה. ויש עוד שיר שהוא שר, אל תשליחני לעת זקנה, עם דמעות בעיניים. ואני אומר לו, אבא, למה? הוא אומר, דע לך, כי בחיים, וז'יזני, פסיום מוש נבירנו, את הכל אפשר להחזיר. נוברי אמיה, אני נברני יוצא. הזמן לא יחזור. בחורה הלכה, תבוא חדשה. האוטו התקלקל, נקנה חדש. כסף איבדנו, פטירה, יבוא חדש. אבל יום שעבר, לא חוזר. שנה שעברה, לא חוזרת. היום יום הולדת 38, אין 37. גם 38 לא, רק 39. והשאלה אחת, מה לקחנו? עם מה הלכנו? שלא נרגיש שפספסנו. אי אפשר לה, איך אומר הבעל שם טוב? שעון מקולקל, שעון תקין, הולך קדימה. שעון מקולקל, עוצר. אבל אין שעון שהולך אחורה. הזמן הולך קדימה, מה לקחנו? מה יזכרו לנו? יזכרו שם טוב משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. לא יזכרו איך נולדת, יזכרו איך נפטרת. לא יזכרו מה היה לך, יזכרו רק איך השגת. אתה יכול להיות מולטי מיליונר. לא תרצה שבמאה ה-20 שלך אני אגיד לך, גנב בן גנב, את הכסף השיג בגניבה. תראה לך, עכשיו אני בא להלוויה של אדם שהיו לו 3,000, חוליו אגלסיאס. היו לו 3,000 נשים, יותר משלמה המלך, הוא טוען. ונניח שהוא היה יהודי שעבר חיים כאלה, האם הבן שלו או הבת שלו ירצו שאני אגיד, אני רוצה להגיד לכם משהו על אבא שלכם. אבא שלכם היה חוליו אמיתי. הוא היה מלך הנשים! לא היה אישה שהוא פספס. אני אקבל אבנים בראש. יסקלו אותי באבנים. מה ירצו שאני אזכיר לחוליו? רק תורה, מצוות ומעשים טובים. יבוא הבן שלו יגיד לי, רבנו, תזכיר איך אבא שלי עזר למשפחה, אישם שאין מה לאכול, תזכיר את זה, את זה תזכיר, רבנו, למה? למה? כי רק את זה לוקחים המתים. את מי שהם יחיו בחיים. אתה תעלה למעלה, יגידו לך, הבאתי לך סכום, הבאתי לך יופי, מה עשית איתו? הבאתי לך זמן, מה עשית איתו? שלא נתבייש מהזמן שהעברנו בחיים. שלא נתבייש מהימים שאיבדנו והם לא חוזרים. שלא נתבייש במעשים שעשינו, ואי אפשר יותר לתקן אותם, כי אנחנו כבר בין המתים. שלא נרגיש אותו זקן בן 64, שיש לו טופס ביד עם 880 מיליון, ולא הספקנו לפדות אותו. כי זו הרגשה, כמו שאמר האהוב שלי, רבי דניאל, זו הרגשה של פספוס. כמו שאמר האהוב שלי פה, שזה פשוט לעבור את הכביש בלי להסתכל, פשוט למות. אמרת הגאון מווילנה? הגאון מווילנה כותב שהצער שעכשיו סיפרתי לך על הצער של ההורים הטופס, הנפטר שפספס את הזמן של החיים יש לו פי אלף צער יותר מהו שפספס את הטופס. פי אלף! ובאותו רגע האחרון שעוזב את בית העלמין, באותו שנייה, זה המלכות שלו. חיבוט הקבר, אמת. ואני אומר לעצמנו, יש לנו בריאות, יש לנו חיים, יש לנו ממון, יש לנו דעת, חוכמה, בינה, שכל, לב, זמן. גם אם עד היום שרפנו לסתם. תחשבו מהיום והלאה, מה עושים עם הזמן. כי אנחנו נצטער על הרבה דברים, ובעיקר,
על זמן חיינו. בסדר, עד היום בזבזנו, עפנו, עשינו שטויות. אבל מהיום תחשבו, יש לי דקה. בדקה הזאת אפשר להתקשר לאבא ולא לשחק בטלפון. בדקה במקום לעשות סטטוס, נתקשר לאמא. בעשר דקות שיש, בוא נעזור למישהו. במקום להפיל מישהו אחר. במקום לדבר לשון הרע, בוא נשמח בן אדם שרע לו. יש לך זמן. במקום לראות יובנטוס, גביע, ערב שבת בשעה 10, בלי קהל, אני מעודכן. 0-0. אין מול מי לשחק. הבנתי שהם הלכו על המגרש. לא היה מי שיצעק להם צעקות, צרחות. שעמם. שלא ישעמם לנו. אתם יודעים איפה מנוסע? 5-6 יעדים ביום. 5-6 יעדים ביום. בית אלמין, בית אבלים, בית רפואה, עוד בית רפואה חולים, עוד ביקור חולים, עוד שיבה, עוד ילדים נפטרים. אני דיברתי עם בן האוף שלי פה. אמרתי לו, אני כבר לא יכול, קשה לי. קשה להיכנס לראות 4 ילדים יושבים על אבא. ילדים קטנים. ילד קטן שאומר לי, הרב, מה, אבא לא יבוא לבר מצווה שלי? הוא היה בבר מצווה של, של, של אח שלי. לשלי הוא לא יבוא. זה קשה. זה קשה לשבת עם ילדות, אומללות, מסכנות, שחיו עם ערבים, קיבלו מכות בחיים. קשה. זה לא פשוט. אתה מסתכל עליהם, אתה אומר להם, הייתם חוזרים אחורה. מה היית עושה? היא אומרת לך את מה שאני עכשיו עושה פה איתך היום. מדבר איתך על אמונה, על תורה, על תשובה, על קדושה. ככה חיו סבתות שלנו, בלי לדעת תורה. נאמנות, צנועות, קדושות, דואגות, לבעל, לילדים, מלבישות, סורגות. היום הן לא סורגות, הן בקושי מתלבשות. עם מה נעלה למעלה? עם זמן. ימי שנותינו בהם 70 שנה. אם בגבורות 80 שנה. יום אחד אתה תהיה דלדל זקן. תתשב, תעשה חשבון, מה עשיתי ב-80 שנה פה למטה? אתה יודע איך תצטער למעלה על כל שנייה ושנייה? צער גדול שלא חלמת עליו. כמו אותו אחד שהיה לו טופס של 880 ולא הספיק לבדות אותו. 1,000 פעם יותר. אתם בחורים צעירים. חיים עוברים. היום אתה בן 18, 16, מחר 20, 30, טיק טק זה 40, שנייה אחת 50, יש פה כבר בני 60, זה מגיע מהר ל-70, אתה לא מספיק להגיע 80, אפצ'י, אתה כבר לא כאן. 1,000 שנים בעיניך כיום, 1,000 שנים זה כמו יום אחד. ימיך כצל עובר, רואה את הצל? צ'אקו עבר, נגמר. מה לקח? איך זכרו אותנו? שכפרנו בתורה, צעקנו לא למדינת הלכה? או מה אמרנו? כן להלכה וכן לתורה? כי רק את זה לוקחים איתנו? קח את הכופר הכי גדול, הוא שם כיפה בחופה, הוא בא לבית העלמין וקורא קדיש, אבל הוא לא רוצה לחיות ככה. שואלה למעלה, יגידו, בוא תראה, יש עוד אחד כמוך בגיל שלך. חי אותו דבר בשכונה שלך, רק בוא תראה מה הוא לקח ואתה לקחת. טוב, אלוהים, הוא יגיד לו, תן לרדת למטה, אני מתקן. שהוא מתקן, לך כנס. טוב, בסדר, תהיתי, לא ידעתי. לא ידעת, אכלת אותה. אתה נגעת, שברת, שלמת. לא, אבל אני מתחנן, פז'לסטה. שוב פז'לסטה, ממוש. קושקוש, דסבידניה. איך אצלנו אומרים, חודו, קומק, ביי ביי. אנחנו בני אדם, כולנו של בורא עולם. כולנו פה, ימינו עוברים. שאלה מה לוקחים איתנו בחיים. זה לא משנה איך השגת את הצלחת. סליחה, זה לא משנה שיש צלחת, שאלה איך השגת אותה. שניקח שם טוב, משמן טוב. כי יום המוות חשוב מיום היוולדו. וביום הזה מתחילים החיים של כולנו. שאלה מה לוקחים איתנו. מהחיים שעברנו. שלא נרגיש פספוס אחרי 120. כי אנחנו אנשים, לסיום שנדע, האופי שלנו, אנחנו מאבדים ורק אחר כך מעריכים. כי אנחנו מעריכים רק כשמאבדים. באים בוכים, אני מתגעגע לאבא. איפה הוא? כבר 3 שנים לא פה. ושהוא היה פה, דיברת איתו, הייתי מסנן אותו. עכשיו אתה מצטער למה? כי פספסת אותו. איזה אמא הייתה לי רבנו, מלכה, מלכה. היי, מלאך, אמא שלי, מלאך, מלאך. חיבדת אותה? לא, לא הספקתי. אם היא הייתה פה, היית מכבד? בוא, נשבע לך רבנו, בוא, ככה.
עכשיו הוא מעריך, למה? כי הוא איבד. שלא נרגיש שפספסנו אחרי שנאבד. וכל זה אנחנו פה, עדיף שלא נפספס. ולא נאבד רגע אחד. כי החיים קצרים והזמן עובר. וזה הזמן לתפוס אותם מהר. שלא נאבד את הזמן יותר. אלת, קהל אהוב שלי, ברשות מארגן הערב, מי שעזר לארגן ולתרום את הערב הזה, חיים, שמברך אותך בכל הברכות שבתורה. דניאל אהוב שלי, כל הברכות שבתורה, כל אחד ויש אחד שיושב פה, כפיר, תודה על הכל. אני מודה לכל אחד ואחד שהיה לו חלק בהגעה שלי לכאן. אני מחר בוקר יוצא מכאן עם הרגשה אחת, שלא פספסתי רגע אחד איתכם. אני לא ארגיש הרגשה של פספוס. מהרגע שהגעתי, ישר ישבנו במסעדת אחלה ואכלנו. דיברנו דברי תורה. סעדנו, יצאנו. הגענו לבית של בן מזרחי, שהשם ישמור אותו, ויזכה אותו לשדר תמיד קדושה וטהרה. דיברנו אצלו הבית על כיבוד הורים, כמה זה ערך גדול בחיים. משם יצאנו מיד לעוד שיעור תורה בבית הכנסת אצל הרב ויצמן. פגשנו את סטס, שאני שמח שלא פספסתי אותו. איש יקר מאוד, באמת יקר ואוהב תורה. מאוד אוהב תורה. בן פורת יוסף, אוהב תורה מאוד. משם יצאנו, אתם לא מאמינים, הגענו הביתה עייפים. ופתאום באמצע הלילה נזכרנו, חבר'ה שלי רצו קצת לדוג דגים. ואני אמרתי, אני זורם איתם, נצא למזח, לאיזה צוק, במרינה. נסענו לכיוון הדרום, אחרי ככה בין הדולפינרי שאיזה מפרץ קטן עם צוק קצה יפה. הם דגו שתי דגי זהב, זרקו אותם למים בחזרה. ואני בזמן הזה הסתכלתי על המים, על השמיים, התפללתי, התבודדתי, ואמרתי תודה רבה לקדוש ברוך הוא שיש כאלה אנשים, שפשוט כיף שיש פשוטים, שאנחנו פשוט אנשים. בבוקר קמנו, היינו אצל ברדוגו במאפייה, משם ראינו אנשים טובים, היינו אצל סרגי בפיצה, בפיצה של סרגי, פיצה שמש, שימחנו עוד יהודי, היינו בקיוסקים פה, טיילנו, ראינו אנשים טובים, חיבקנו, הגענו לסעודה אצל ליאור כהן, היה מדהים, הוא סיפר לנו על המרוץ למיליון, איך כולם רצו והוא עצר למנחה, בן פורת יוסף, איזה איש, אגדה מהלכת. פגשנו את האיש שרצה להפיל אותי למים, רצה להטביל אותי, כפיר כהן, שנתן לי חיבוק שקצת כואב לי עד עכשיו החיבוק. בן פורת יוסף, איזה יד השתבח שמו לעד. הכרנו, ראינו, פגשנו עוד יהודים, עוד יהודיות קדושות וטהורות. זכינו להיות פה אצל האיש שנפטר השבוע, סימו בן? מרים, זה גם לי משמעתו. פגשנו את הבת שלו, בת 18, שהדרכנו אותך לשמח את אבא שבשמיים. פגשנו עוד אנשים, הגענו לכאן אליכם עכשיו ומכאן לאביתר, הולכים לשמח אותו, שיעבור את התקופה הזאת בשלום, שיצא זכאי ונקי בעזרת השם. ומשם אנחנו נלך לנוח, להרוס את התיקים. מחר הבוקר נעלה בחזרה לארץ, נגיע, נעלה ארצה. קהל קדוש, אני אוהב אתכם. אני בטוח שהברכה שלי הייתה באילת, מהרגע שפגשנו חיילים. רוצה להגיד לכם שיש פה את אורי ואת רבי אברהם. שתיהם מקורבים ואהובים שלי. הם עשו מעשה יפה. איך שנכנסנו לאילת, לשער, פתח השער, וראינו חיילים בגבור. חיילים בפתח. הם הוציאו להם סקיות של ממתקים ומאכלים. והייתה שם חיילת, מגבניקית, אמרו לה, קחי. קחי, לא נכנסים לפה בלי מתנות לחיילים. וזה המנהג של היהודים היקרים האלה, שנהגו מנהג אבותינו, שכל פעם שרואים חיילים, אוי ואבוי, מחשימם למי שמכה אותם, מקלל אותם או יורק עליהם. ואשריהם של מי שמכבד אותם ואוהב אותם. כי הם חיילינו, שומרנו בגבולות, אחינו היקרים, חיילי צבא הגנה לישראל, שיחזרו הביתה כולם לשלום. אלעת, אני אוהב אתכם. היה לי כיף איתכם. כן, אהוב שלי. ברגעים אלה ממש, אח של אמא שלי נמצא בין חיים למוות, הטיסו אותו אתמול מפה לסורוקה. שהשיעור הזה יהיה לרפואתו, ושבעזרת השם יטיב איתו, ועם כולנו. ראובן בן יקות. שנלמד מהשיעור הזה גם בשבילו. שהחיים עוברים,
הם נגמרים. אבל שמהרגע לא נפספס שום רגע בחיים. תודה רבה לכם. ספסיבה אגרומנה. כמו שאומרים אצלנו סחבושי. לא נפרדים. אוהב אתכם רבי חנניה בן הקשיא אומר. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל ולפח ארבעים תורה ומצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.